שלום לכם, אנחנו עדיין בסדרה חשבונית, יש לנו עוד תרגיל ממבחני הבגרות, אז בואו נתחיל. דינה ורינה הכינו לחדר המתמטיקה לוח שברים על פי חוקיות מסוימת. בטבלה שלפניך מוצגים שבע הטורים הראשונים, שבעת הטורים הראשונים וששת השורות הראשונות בלוח השברים, אחרי שנשפכה עליהם פחית שתייה, ונמחקו ממנה ארבעה מספרים. אז בואו נראה. ארבעת המספרים הם פה, נכון? פה אין לנו מספר, כאן טור 3 שורה 4, וגם כאן. כן? פה אין לנו. אז בואו נראה. רשום בלוח במקום של הכתמים או במקום הכתמים את ארבעת המספרים שנמחקו. אז בואו נעיין בטבלה ונראה. יש לנו בשורה הראשונה, אני כאן בשורה הראשונה, יש לנו ככה, רבע ואחד. אז ה-D שלנו כאן, D של השורה הראשונה, יהיה שווה לאחד פחות רבע. אתם רואים, הנוסחה היא A של N פלוס 1 שווה ל-AN פלוס D. אם אני מחלצת מפה את D, D שווה ל-AN פלוס 1 מינוס AN. כן? אז אצלי, בשורה הראשונה, יש לי ככה, D שווה A 2 מינוס A1. אמרנו ש-A2 שווה ל-1 ו-A1 שווה לרבע. אז D יהיה שווה A2 1 מינוס A1 רבע. וזה שווה לשלושת רבעי. אז ה-D של שורה אחת יהיה שווה לשלושת רבעי. אם ה-D שווה לשלושת רבעי, ויש לי פה בטור 6, יש לי את 4, אז אני יודעת בטור 7 שיהיה לי 4 ועוד 3 רבע. זה שווה ל-4 ו-3 רבע. 4 ו-3 רבעים. אז זה מה שיהיה לי פה. בטור 7 יהיה לי 4 ו-3 רבעים. מילאתי. ונעבור הלאה. מה אומרים לי עכשיו? אומרים לי שאין לי פה בשורה 2 את טור 4. אז בואו נראה. אותו דבר כמו שעשינו קודם. בואו נעשה את זה ל-D2. אני מוחקת את זה ואני עוברת ל-2. שיהיה לי פה מקום. סבלנות. אמרתי ש-D שווה ל-AN פלוס 1 מינוס AN. אז אני אשתמש בזה. רק שנייה, הוא לא נותן לי להחליף צבע. אז אני... כן. אז אני אשתמש בזה. אוקיי. עכשיו, אני אקח צבע שונה ונמחק את זה. זהו. עכשיו יהיה לנו מקום. בואו, נמשיך. טוב, אז אני בשורה 2, D2 יהיה שווה ל-A2 מינוס A1, נכון? A2 שווה ל-1 ורבע, A1 שווה לחצי, אז D 2 יהיה שווה ל-A2 1 ורבע מינוס A1 מינוס חצי. זה שווה. את החצי אני אהפוך לרבע, לא את החצי אני אהפוך לרבע, אלא אני אראה איך אני יכולה להביא אותו לידי מכנה משותף. אז אם אני מכפילה את המונה ואת המכנה באותו מספר, אז כתוב לי פה 1 ורבע אני אהפוך לשבר, אז זה 4 כפול 1 ועוד 1 זה 5 חלקי 4, מינוס 2 חלקי 4. אז D2 יהיה שווה ל-5 מינוס 2 זה 3, 3 רבעי.
D2 גם יהיה 3/4. אז אם יש לי פה את 2, הבא אחריו יהיה 2 ו3/4. בסדר? אז יש לי עוד תשובה, ונעבור הלאה. מה יש לי פה? יש לי 1 ו1 ו3/4, D4 שווה ל1 ו3/4 מינוס 1. זה שווה ל3/4. D4 שווה ל3/4. אם יש לי פה 1 ו3/4, אני אוסיף לו את D, אז A3 יהיה שווה ל-A2 פלוס D, וזה שווה ל1 ו3/4 ועוד 3/4. שווה. 1 ו3/4 זה 4 כפול 1 ועוד 3 זה 7/4, ועוד 3/4 זה שווה ל10/4. 10/4, אנחנו יודעים שזה 2.5. אז A3 יהיה שווה ל2.5. בואו נראה. פה יהיה כתוב לי 2.5. נעבור הלאה. שורה 6, אנחנו בשורה 6. בשורה 6 יש לנו ככה. נכתוב קודם שורה 6. זאת הייתה שורה 4, נכון? כן. זו הייתה שורה 4. ועכשיו אנחנו בשורה 6. D שווה ל2.25 מינוס 1.5. זה כפול 2 וזה כפול 2. זה שווה ל2.25. זה 9/4, מינוס זה 4 כפול 1, ועוד 2, זה 6/4. זה שווה ל3/4, אז D שווה ל3/4, גם D6 שווה ל3/4. A6 שווה ל-A5 פלוס D, וזה שווה, זה יהיה שווה, A6 יהיה שווה ל4.5, נכון? יש לנו פה 4.5, הנה הוא, 4.5, ועוד 3/4, ועוד 3/4, וזה שווה 4.5, אני הופכת ל4 ו2/4, ועוד 3/4, זה שווה 18 ועוד 3/4, שווה ל21/4. 21 מתחלק ב-4 זה 5/4. אז A6 שווה ל5/4. הנה, יש לנו פה עוד אחד. A6 זה 5/4. זהו, אז יש לנו פה, רשמנו בלוח במקום הכתמים את ארבעת המספרים שנמחקו, ועכשיו אנחנו בבית. אנחנו עוברים לבית. הנה, יש לכם את זה פה גם. איזה מספר יהיה כתוב בשורה 17 בטור 1? אז אנחנו יודעים שבטור 1, אנחנו בטור 1. למה אנחנו צריכים את זה? אוקיי, טור 1. בטור 1, ניקח אבל צבע, שיהיה לנו. A1 שווה לרבע, אתם רואים? ו-A2 שווה לחצי. ואנחנו יודעים ש-A2 מינוס A1 שווה ל-D. אז אם ניקח את חצי מינוס רבע, זה יהיה שווה ל-D. חצי אנחנו נכתוב 2/4, 2/4, מינוס רבע, שווה לרבע. אז D יהיה שווה לרבע. ועכשיו יש לנו נוסחה. AN שווה ל-A1 פלוס N מינוס 1, סליחה, זה N, זה לא M, N מינוס 1, D, כפול D. אז מה יהיה לנו פה?
שאלו אותנו, אמרו לנו ששורה 17, זאת אומרת n שווה ל-17. אז a 17 שווה ל-a1 ועוד 17 מינוס 1 כפול d, d הוא רבע. ומהו a1? a1 שווה לרבע. נכון? a1 שווה לרבע, אז יהיה לנו ככה. a17 יהיה שווה לרבע ועוד 16 כפול רבע, כן, 17 פחות 1 זה 16 פה, נכון? כפול רבע, וזה יהיה שווה לרבע ועוד 4. 16 כפול רבע זה 4, וזה שווה ל-4 ורבע. אז A 17 שווה ל-4 ורבע. זה ב'. ויש לנו גם את ג'. מה יהיה הסכום של 10 המספרים הראשונים בטור 6? שימו לב, בטור 6. טור 6, A1 זה 4. טור 6, A1 שווה ל-4, N שווה ל-10, נכון? 10 המספרים הראשונים, ו-D אמרו לנו שזה 4 ורבע מינוס 4. זה שווה לרבע, אז D שווה לרבע. יש לנו נוסחה S, הסכום שווה ל-N כפול 2A1 ועוד N מינוס 1 כפול D חלקי 2. אנחנו נציב את מה שידוע לנו, S שווה, N זה 10 חלקי 2, 2 כפול A1, 2 כפול 4, ועוד 10 פחות 1, כפול ה-D, D זה רבע. הצבנו הכל, את כל המספרים. וזה יוצא, 10 חלקי 2 זה 5, כפול 8, 2 כפול 4 זה 8, ועוד 10 פחות 9, 10 פחות 1 זה 9, כפול רבע. וזה שווה. אני עוברת לפה. עברתי, הנה. S של 10 המספרים הראשונים יהיה שווה ל-5 כפול 8 ועוד 9, יש לי ככה, יש לי 9 חלקי 1 כפול רבע. זה 9 כפול 1 זה 9, 1 כפול 4 זה 4. אז זה 9 רביעיות. ואני יודעת ש 5 כפול 8 ועוד 9 רביעיות זה 2 ורבע. נכון, 4 נכנס ב-9 פעמיים ונשאר עוד רבע, וזה יהיה שווה ל-5 כפול 10 ורבע. נהפוך את הכל לשברים כפול, זה 41 חלקי 4, 5 כפול 41 זה 5, ופה זה 20, 205 חלקי 4. וזה יהיה שווה ל-51 ורבע. אז S של 10 המספרים הראשונים, בטור מספר 6, יהיה שווה ל-51 ורבע. וזה סוף השיעור גם. זהו, לא קשה. כל הסדרה החשבונית הזאת היא לא קשה, ותחזרו על השיעורים, תכנסו לפורומים, תגיבו, תיכנסו לפייסבוק, תשאלו שאלות, אני כאן.